להפתיע אותם קצת. אבל עזוב אותך, תסתכל על הצד החיובי. אנחנו היחידים בכל העולם שאין להם הצגת סיום. מאוד אתה צודק, אנחנו גם השכבה שיש בה את הילדים הכי מגובשים, ושכולם אוהבים ללמוד, ושכולם אוהבים... יאללה, אשכנזי, אף אחד לא מאמין לך. אתה יודע מה, מיצינו את הארגז הזה. בוא נעשה על זה, אתה הולך לנו טוב. מה לקחת מבית ספר? כן, מה לקחת מבית ספר? פחיות של עופר אורטל? שיעור נפרדים מחדר מורה, דברים מהספרייה. מהשעת, נו. עוד עתים, שיט. המפתחות של אילן כץ. המפתחות של הרכב של אילן כץ. חכה, זה לא הסוף? בכיסא. למה אתה צריך את זה? גם ככה י"ב 2 ו3 לא באים לבית ספר. לא את הכיסאות, רק המפתחות של אילן כץ, הוא נוסע בקרוטה. יאללה, את האשכנזי, אני אחזיר את זה. מה תקבור עם האשכנזי? אני אזכה בסוף, נו. אתה יודע מה? תוצא לי מה לקחת עם בית ספר במובן הרוחני. קדימה, באמת היו לנו 3 שנים נפלאות ביחד. נכון, למשל בטיולים השנתיים, השכבה שלנו מקבלת פן אחר בטיולים השנתיים. בספסל האחורי של האוטובוס, כולם צועקים, היי סטיריקה, איווה! עושים בלגן בחדר, רופה! איווה! ונהנים ללכת בשבילי ארץ ישראל! היי, קובץ שערי גפן! אני רוצה לעשות... טוב, וכולם גם מאושרים, רפי. כן, מאושרים כמו בפעם הראשונה שלי. מה? איזה פעם ראשונה? וואו, הפעם הראשונה הייתה ממש אלוהית. מה? איזה התחברות. מי זאת? מה מי זאת? הפעם הראשונה שהנחתי תפילין! אתה יודע מה? אבל הם היו מאושרים כמו בגדנה. איזה בגדנה? אוכל חרא, גשם, ערפל, הוריקנים. אפילו לא ירינו. אבל מה? הייתה שם מפקדת שווה חבל לכם על הזמן. וואי, מה הייתי עושה להם 2 ידיים ולשון? בסדר, יש שם אנשים מבוגרים, מה זה? מה הייתי עושה לה ככה? אתה יודע מה? אבל רגע של רצינות. אחד הדברים הכי רציניים שלקחתי מבית ספר היה המסע לפולין. יצאנו 20 חבר'ה למסע באמת בלתי נשכח. הטיול לירושלים. יותר מספרות העבר. אין, ירושלים. מסתבר שהיא הבירה הטובה בעולם. הבירה הטובה בעולם. הבירה הטובה בעולם. בסדר, אבל אתה יודע מה, אתה לא תקט אצל הביקורת. קיצצו לנו בתקציב, אז דופקים לנו בספר מחזור. כן, כן, העיקר הוא... אני אגיד לך מה העיקר. העיקר הוא שיש לנו אחד את השני. כן, העיקר הוא שיש לנו מורים נפלאים. מורים שבאים ונותנים מעצמם. מורים שאוהבים לעשות... זה באמת אחלה. צודק, היה לנו נעים להיות תחת פיקודכם, למדנו מכם המון. זה באמת כמו שהמשפט אומר, התורח איתה דואג לשנה.